אהלן, צבי מגיוון, והיום אני אראה לכם קצת על מערכת הניהול משתמשים שלנו. אם רכשתם את הקופי מסאג' וקיבלתם יותר ממשתמש אחד, יש לנו ממש מערכת בשבילכם שתוכלו לנהל את המשתמשים האחרים. אז קודם כל במילה אחת על הקופי מסאג'. הקופי מסאג' מגדירה כל משתמש עם מספר מזהה. אנחנו קוראים למספר הזה UID. אתם יכולים לראות אותו בשני מקומות במערכת. המקום הראשון זה פה על התמונה שלכם, אתם רואים אני מספר 1, ובתחתית כל עמוד במערכת UID 1. כמו כן אתם רואים עוד נתונים נוספים על עצמכם כמו השם והאימייל. אוקיי, מה שאנחנו נעשה עכשיו זה אנחנו נראה לכם, בהנחה ואתם משתמשי על או משתמשים שיכולים לתת מנויים לאנשים אחרים, איך לתת מנוי למישהו אחר. אנחנו ניכנס רגע לעוד דוגמה אחת, ויש לנו פה דוגמה של מישהו שהוא לא משתמש על. אם אתם לוחצים פה על כפתור הניהול מנוי, אתם יכולים לראות שיש לנו רק שורה אחת פה, ורשום פה את פרטי החשבון שלנו. אוקיי? זה אומר שאנחנו לא משתמשי על, ואנחנו לא יכולים לתת מנוי לאנשים אחרים. בדוגמה הזאת אתם יכולים לראות שפה מדובר במשתמש על. יש לו עוד 4 חשבונות שהוא יכול להגדיר מעבר לחשבון שלו. זהו מנוי של 5 משתמשים. אוקיי? האפשרויות שלנו בין היתר בקופי מסאג' זה אפשרות לרכוש חשבון עם 2 מנויים או 5 מנויים, וזוהי דוגמה ל5 מנויים. אותו חשבון, אותו משתמש על, במקרה הזה משתמש עם UID מספר 1, יכול לתת למשתמשים אחרים מנוי. המנוי שלהם תלוי במנוי שלו. זה אומר שכל 4 מנויים שאני אגדיר, הם כולם יהיו בתוקף עד תאריך החידוש שלי. אוקיי? אם התאריך הזה יהיה פג תוקף, המנוי שלי הראשי יהיה פג תוקף, כל המנויים תחתה יהיו פגי תוקף. אז איך אנחנו מגדירים למנוי, איך אנחנו בעצם מוסיפים מנוי חדש? פשוט מאוד. אנחנו מתחברים למנוי הזה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו פשוט הולכים לפייסבוק שלנו, אנחנו יכולים ללחוץ פה על השם, ואנחנו מתנתקים מהפייסבוק, אוקיי? אחרי שהתנתקנו מהפייסבוק, אנחנו מתחברים לחשבון פייסבוק שאליו אנחנו רוצים לתת את המנוי. ואז נכנסים לקופי מסאג' דרך כמובן הקישור שלנו, קופי מסאג' נקודה קום. אוקיי, עכשיו קופי מסאג' ייכנס לכם עם החשבון החדש. אז אנחנו עושים דבר כזה, אנחנו נכנסים לחשבון החדש, אוקיי, וממש בתחתית העמוד אנחנו נראה את הפרטים של אותו חשבון. כל עמוד יש לו את הפרטים האלו בתחתית העמוד. אנחנו פשוט לוקחים אותם ומדביקים אותם באופן זמני בפנקס רשימות, כמו שיש לנו פה. אז בשביל הדוגמה אתם יכולים לראות שאני כבר לקחתי את הפרטים בשביל חשבון אחר. יש לנו את ה-ID שהוא 131, אוקיי? את השם ואת האימייל. שימו לב להעתיק בדיוק את הנתונים האלו, לא להוסיף נתונים מיותרים כמו רווחים או אותיות או לכתוב בעצמכם, פשוט להעתיק ולהדביק את 3 הנתונים האלו. אז אנחנו באים עכשיו למערכת ואנחנו ניקח מנוטפד. עכשיו אתם צריכים לחזור חזרה למשתמש המנהל, זוכרים? להתנתק מהפייסבוק ולהתחבר עכשיו למשתמש המנהל שלכם, ואז להעתיק פה איפה שרשום קוד UID את המספר UID מן הסתם, איפה שכתוב את השם אחד לאחד, לא לפספס אותיות, שימו לב, את שם המשתמש, ואיפה שכתוב אימייל את כתובת האימייל. אחרי שסיימנו, אנחנו יכולים להוסיף כמובן עוד, אבל אחרי שסיימנו אנחנו עושים עדכן שינויים במערכת, וכמו שאתם רואים, רשום לנו החשבון הותקן בהצלחה, עכשיו אותו משתמש הוא מנוי במערכת בדיוק כמונו, ואנחנו יכולים גם להסיר לו את המנוי על ידי לחיצה על כפתור האסר, או להמשיך להוסיף מנויים. אנחנו יכולים גם להחליף אותו, אם אנחנו נמחוק את המנוי, אנחנו נוכל להכניס בשורה הזו מנוי אחר. זאת אומרת, למעשה אנחנו יכולים בכל רגע נתון לנהל עד 4 מנויים נוספים מעבר למנוי שלנו. אז זוהי מערכת הניהול משתמשים שלנו פה בקופי מסאג', והיא מאפשרת לכם למעשה לנהל את המנויים שלכם בעצמכם, ולא להתקשר אלינו כל פעם שתצטרכו נגיד שינוי, ואם אנחנו לא זמינים אז אתם תקועים. אז זה היתרון של המערכת.
וזהו, אז דברים החשובים לזכור. בתחתית העמוד הנתונים של החשבון שאתם מחוברים אליו. אם אתם רוצים לתת מנוי למישהו אחר, להיכנס לניהול מנוי ולהכניס את הנתונים של המשתמש שאתם רוצים לתת לו מנוי. כל עוד המשתמש הזה רשום פה והמנוי שלכם בתוקף, למשתמש הזה יהיה מנוי. זהו, אז זה היה השיעור שלנו על מערכת ניהול המשתמשים, ואתם מוזמנים להמשיך לצפות בסרטונים שלנו.